נתניה בלבן, אשדוד באדום וצהוב, מחזור 15, מכבי נתניה מול אשדוד. צ'קול לאדיר טובול שבועט פנימה, 1-0 לאשדוד. אדיר טובול, מגן שמאלי, הוא זה שכובש ומעלה את אשדוד ליתרון. אמרתי לכם ברבע שעה ראשונה הם אטרקטיביים, היא לא מסתיימת, ואשדוד עולה ל-1-0. כן, אז דיברנו על התפקיד של שכטר, הנה אנחנו רואים אותו עכשיו רץ אחרי טובול, אבל לא מצליח לשמור אותו, קשה לחלוץ לחזור ולרדוף אחרי המגן שלו כשהוא עולה כל הזמן. אז הנה כאן שכטר שלא בדיוק יודע לעשות הגנה, מאבד את טובול שמגיע חופשי, אבל צ'וקול עם מסירה מצוינת, הנה הוא עם הסיבוב, עם ההכנה המצוינת, עבודה נפלאה של אשדוד בצד שמאל. הם לא עשו הרבה עד עכשיו, אבל כפי שציינת, הם יודעים לכבוש ברבע שעה הראשונה. רביבו, שריקי ומגרעי בשחקנים הקדמיים, אבל רביבו בועט, איזה שער! דוד רביבו מעלה את אשדוד ל-2-0 בשער שעוד תראו אותו ותשמעו אותו הרבה הרבה פעמים. נדמה לי שהוא בעט את הכדור מצומת אשקלון. לא יאמן, אל בין חיבורי הקורות לשטרובר אין מה לעשות. כן, אבל כל המהלך הזה התחיל מליאור ראובן, מסירה מצוינת שלו ששוברת את קו הלחץ של נתניה, ודוד רביבו עם שער נהדר. הנה ההשתלטות, תזמת המאבד כאן, לחץ טוב של אשדוד. שים לב למסירה של ליאור ראובן, מסירה מעבר לכל השחקנים של נתניה שלוחצים. רביבו חופשי, הוא עושה את מה שהוא עשה נגד הפועל תל אביב בדיוק מאותו מרחק, רק בצד השני. משתלט על הכדור, מקרייב עושה תנועה, מושך שחקן, שריקי עושה תנועה, מושך שחקן. אז אם אין לו למי למסור, הוא עושה את מה שהוא עשה כבר מצוין השנה, כדור לחיבורים של שטראובר. דוד רביבו בעונת C שלו. גזל בן דיין, מרין נוגח, והנה 2-1. שכטר קובע 2-1 ומחזיר את מכבי נתניה מהר מאוד למשחק. בישול מצוין של לואיס מרין, יציאה לא טובה של אשדוד. איזה יופי של משחק יש לנו, זה מה שצריך לעשות כשמרחיקים כדור, כשהקבוצה היריבה מרחיקה כדור. הכנסת הכדור למרין הייתה דרך דדי בן דיין, כדור קשתי מעבר לכל השחקנים. לואיס מרין מכניס כדור רוחב מצוין, ושכטר מראה למה הוא צריך להיות במרכז הרחבה. אל תשימו אותו בכנף, לא בימין, לא בשמאל, אל תיתנו לו לרדוף אחרי מגינים, שימו אותו במרכז הרחבה, את האזור הזה הוא מכיר הכי טוב. רביב גזל גם שלב מנשה ליד הכדור, גזל משאיר את זה למנשה שמקביה, שקל יוצא, והכדור הזה של דדי בן דיין חודר פנימה, 2-2. דדי בן דיין מאזן את התוצאה, ומכבי נתניה חוזרת למשחק הזה מהר הרבה יותר ממה שחשבתם, אולי ממה שהם עצמם חשבו. שקל לא מגיע אל הכדור הזה, בן דיין כן, ואנחנו רוצים לחזור לראות, זאת ההקבעה של שלב מנשה. יציאה לא טובה של שקל, העדיפה שלו לא מספיק טובה, יש כאן שער עצמי. שער עצמי זה. ההגבעה של שלב מנשה, הגבעה טובה מאוד, שקל טועה כשהוא יצא כאן, מאור זוהר עם השער העצמי, דדי בן דיין מעורב שם. אשדוד שומטת את היתרון שלה במהירות, במהירות רבה מדי, ונתניה חזרה במשחק. גם חרמון נמצא שם, ומרין, עדיפה מצוינת של שקל לקרן. המון כדורים נתניה מכניסים למרכז הרחבה, אבל לא עושים מהם דברים מסוכנים. הנה עכשיו ההזדמנות, הכדור הולך לדגו שבועט, ו3-2 לזכותה של אשדוד. רביבו עושה את זה פעם שנייה במשחק, הפעם זה היה קל, חופשי, ומכבי נתניה בפעם הראשונה העונה סופגת 3 שערים במשחק אחד. איזה כדורגל, איזה כדורגל כאן באשדוד. אתם רוצים לראות גולים? בואו לנמל, בואו לכאן. רק
חמישה שערים, אשדוד עם 3-2, וזו אחת ההגנות הטובות ביותר בליגה שסופגת. הכדור של אבי הולך לדגו, דגו עם כדור רוחב, ורביבו, רואה רביבו, איזה עונה גדולה, איזה משחק גדול. כן, וסוף סוף אשדוד תוקפת ומצרפת שחקנים כפי שצריך. כדור הרוחב הזה של דגו מוצאת בקרייב שנשמר, אבל לא בנבדל. ובסופו של דבר רביבו עם השער הזה, דיברנו על התכליתיות שלו, אז הנה הוא עם השער השני שלו כבר. עונה מצוינת לרביבו, והוא זה שמעלה את יוסי מזרחי ליתרון הזה. רביבו בחוץ, סניר גואטה בפנים, עכשיו כדי להגביע את הכדור, והבעיטה של דני בן דיין קובעת שוויון 3 בדקה ה-89. אשדוד באלם מהשער הזה, סניר גואטה עם הבישול. הרחקה לא טובה שם של הכדור, ושוב דיברנו על השמירות הלקויות. דדי בן דיין היה חופשי כבר בשער השני שהוא בישל את השער העצמי, ועכשיו חופשי לגמרי במרכז הרחבה, ודדי בן דיין יודע לכבוש. חוויה גדולה לחובב הכדורגל. וגם מאיר לוי מסיים את המשחק. חצי דקה לפני הזמן, אספת 3 דקות, למה אתה שורק אחרי 2.5?